Actually, I'll be strong. No. Suka. Suka should go to my mess and I'm a psula, I'll be the match. Shane agree, I saw a talking. Shane and Charles Panic, Shamos and Muga Mitsiloso, Sula. Rashi אומר, עמוס המרוב המצילוסו, אמרו את בוטל ברוב, והרי כמי שאיני, אשר נסחה כל הסיק. רשי אומר כאן דבר משונה, שעמוס המרוב המצילוסו חסוס, ושאמרו את בוטל ברוב, הרי כמי שאיני, הסחך הזה בטל ברוב. עכשיו אני, מה פרוט בטל ברוב? אחרי שרואים את זה, מה שהמיטל ברוב, איזה ברוב שבורה, מה כאן מתבטל? אז אפשר להגיד שכוונת רש"י, שלא הסכך מתבטל, כאילו הסכך מתבטל באוויר, אלא כאילו הכוונה שלא הסכך, אלא הצל שהסכך עושה, מתבטל ברוב סכך. ברוב אוויר, ברוב שאין צל. הרי הסכך עושה צל. זו המטרה של הצל, של הסוכה. הסוכה של צל. אדם ישים על הסוכה חבילה בשביל לייבש, זה סוכה פסולה. צריכים לשים את הסכך בשביל צל, שיעשה צל על הסוכה. אז כאן החמה יותר מהצל. אז כאילו הצל בטל ברוב, אפילו בחלק שיש צל, כאילו בטל ברוב. כן, כל זה, מוזר מאוד. חג הזה לדעת השחר הביצוע. הרב, נכון ציינו כזה דבר שעומד מרובה על הפרוץ, שהגדר בטלה ברוב של הפרוץ שמקיף אותה. כן, אבל גם מה שהיה בטל ברוב, בטל ברוב זה היה דבר שהתערבב, אבל דבר שלא מעורב, כל אחד עומד ואתה רואה אותו, מה שהיה שם יותר. שהתבטל ברוב. על השמש אפשר להגיד, שמש וצל זה לא דברים מוחשים, אתה לא יכול לחשש איזה בעיה. זה אולי כן. אבל ראיתי פה פירוש מהקלציאי, כנסטייפלר, מה שכוונת רש"י זה משהו אחר. הכוונה, רובי ככולי, יש עוד מושג, באמת המושג הזה לא כל כך מפורסם, לא כל כך מדברים עליו. אבל יש נושא, חוץ מה שיש הלכה של ביטל ברוב, תהליך אחר הרוב, יש גם מושג רובי ככולי. מה זה אומר רובי ככולי? שהרבה דברים שהתורה אמרה, אז לא צריכים תקור. גם רוב זה משהו. זה הרבה, נמצא, הרבה פעמים נמצא בש"ס המושג הזה. למשל, אם הקהל רובי טמא, אז עושים ביטום, ביטום מרות לביצים. צריכים הרוב ציל. מה זה שם? רובי ככולי, אם הציבור טמא, עושים ביטום. אבל צריך שיהיה ציבור. מי נקרא הציבור? אז רוב ציבור כבר גם כן נקרא הציבור. זה נקרא רובי ככולי. או נאמר, מה עוד דוגמאות? רשמתי לי כמה דוגמאות. מצאנו בגמרא, נראה. ‫למשל, אדם שחט, ‫הם שוחטים בהמה, ‫אז הסימנים, צריכים לשחוט שתי הסימנים, ‫וישת וקנה. ‫שחטו רוב הסימן, זה גם כתוב. ‫מה המושג הזה? ‫רובי ככולי, הקבלה להשחוט סימנים, ‫שזה, רוב הסימנים זה כבר, ‫כאילו שחטתי את הכול. ‫או מים שובים במקווה, ‫אם הרוב הוא לא מים שובים, ‫מכשיר את המקווה. ‫מנטרת, או אם זה... ‫בואנו שלא ישאלו, ‫כי מנטרת זה רוב, ‫אם הרוב כשר זה כשר, ‫או אם גם שוכן. ‫וכי בעוד הרבה מקומות מצאנו. ‫וכן, נאמר דוגמה, דיינים. ‫דיינים ששני דיינים פוסקים, ‫שני דיינים פוסקים הלכה. ‫יושבים שלושה דיינים, ‫שניים פוסקים שהוא פטור, חייב, ‫והשלישי פוסק שפטור. ‫אז הדין הוא שהוא חייב. ‫מה היסוד הזה? ‫מה כאן הרוב?
מה כאן הרוב? פה יש קושיה, שהרי לכולם אפשר לשאול שאלה. שהרי דבר משונה, אם היו יושבים שני דיינים ודנו את האדם ויצא חייו, אז הוא פטור. בדין פחות לשלושה זה לא בדין. אם ישבו שלושה דיינים ושניים חייבו ואחד פותר, אז הוא חייב. אדם יכול לשאול לכולם בסדר הפוך. אם ישבו שתיים ושניהם חייבו, אתה לא מחייב, לא מספיק. שיהיו שלושה, שניים חייבו ואחד פותר, זה כבר כן טוב. מה ההיגיון? שם אין אף אחד שפותר, שפותר אותו. אז אתה לא הולך אחריו. אם לך תחיל יש עם שלושה ושניים פותרים אחד, שניים חייבים ואחד פותר, אתה כן מחייב. מה ההיגיון בזה? לא קשה להבין את זה. אז בעצם היה אפשר לומר הסבר אחר בזה. אז מה התשומה? אפשר להגיד רוביקי כולה. דהיינו, כשישבים, צריכים בזה, אז ישבים שלושה, אז אנחנו עושים, אנחנו אומרים רוב בזה. עוד מעט אחר כך נסביר את זה יותר. אבל קודם מה שאפשר היה להגיד הסבר אחר בזה, למה עם רוב דיינים, אם יש שני דיינים מחייבים ואחד פותר, חייב יותר מה שלך התחיל לשני דיינים. אפשר להגיד כך. זה כתוב במשנה באיריאס, כתוב שאם בדין, דין פסק הלכה, וזה התגלש לטעות, טעות. אז בינתיים אנשים עשו על פיהם, הם התירו חלק מסוים. התגלש לטעות, אבל אנשים בינתיים אכלו. אז מי שאכל, כל מי שעושה עבירה בשוגג, צריך להביא קורבן חטאת. אבל כאן אם הטעות נובע, לא ממנו, הוא טעה, הוא חשב שזה לא חלק, הוא חשב שחלק מותר. אלא הטעות באה מבית הדין הגדול, אז זה פותר אותו. אם אדם, אלא בדין חייב קורבן. אם רוב הציבור עשה, זהו, יהיו בפרט בתורה, שהבדין טועה, אז הבדין צריך להביא קורבן, קורבן סויר. זה סיר הרבות. וזה מסכת שלמה הרייס. שם כתוב במשנה דבר כזה. מה הדין אם בדין פסק, פסק על דבר מסוים, חלב שזה מותר, חלב מסוים. ואנשים עשו שם עוד פספר בזה. היה שם תלמיד אחד שהוא ידע שבדין טועה. אז למה הוא כן לא עשה? למה הוא עשה? שהתלמיד חשב, אילו זה טעות, אבל אם באיזה פוסק צריכים לשמוע בקולה, כמה זה טעות. לפי דעתו זה טעות, למה הוא פספר? אז הדין הוא שכולם, כל הישראל שעשו על פי באיזה פטורים בקורבן, והוא חייב, למה? כולם עשו בגלל טעות שבדין איתה אותם, בדין אמר שזה מותר, אז הם טעו. אבל התלמיד הזה ידע שבדין איתה, אז למה הוא עשה? הוא חשב שאפילו בטעות צריכים לעשות, זה כבר טעות שלו, זה כבר לא טעות של בזה, אז הוא חייב להביא קורבן. כך כתוב במשנה בעברית. בא רמב"ם ושואל, מה זאת אומרת התלמיד טעה? באמת זה נכון, כך באמת צריך לנהוג. אם בדין הגדול פוסק, אפילו אתה יודע שזה לא נכון, אתה צריך לנסוע כמו בדין, פורד בתורה. כי אם מפלא מחדר על המשפט, בין דם לדם, בין דין לדין, בין נגע לנגע, דברי רעות בשעריך, וקמת ועלית על המקום אשר יבחר השם אלוקיך לשכן שמושה, באת לכהן השופט אשר יהיה בעין יומי, ודרשת וגידו לחדר המשפט, על פי התורה שיגידו לך תעשה, לא תעשו מדבר ימין ושמאל. והאיש אשר יעשה בזה אדום ולתי שמו, אז צריכים להרוג אותו, זו כמאמרה. אז התורה אמרה לשמוע ביקור בדין, אפילו אם אתה חושב שהם טועים. אז מה הגמרא אומרת פה במשנה, שאם ידעת שהם טועים, אז הטעות שלך לא טעה, באמת ככה, ככה, זה ככה שואל הרמב"ן, הוא רפר. אומר הרמב"ן כך. זה שהתורה אמרה שאם אתה לא יודע, תלך לבדין הגדול, שמשם, מה שהם פוסקים ככה הדין. אבל זה הכל, שאתה יודע שהם טועים. אז אם הלכת אליהם ואמרת להם שהם טועים, דיברת להם מה, ואף על פי כן, לא, הם בשלהם, הם אומרים שזה לא טעות, אז אתה צריך לעשות כמו בדין. מי שלא עושה כמו בדין, הוא זו כמאמר. אבל כל זמן שלא הלכת עליהם, הם לא שמעו מה שאתה אומר, שם אין להם דין של בדין. בדין יש להם כוח אחרי שהם שמעו מה שאתה אומר. ואף על פי כן, חולקים עליך, אז זו כמאמר שבא לבית הדין ואומר את דעתו, והם חולקים עליו. זה הלכה כמותם. אבל אם הם לא שמעו, זה אין הלכה כמותם. זאת אומרת, אפילו כתוב, אם הוא אומר, טועים אתם, אז אין בכלל דין של אלם דבר. אם אחד מהדיינים אמר, טועים אתם,
אז אין בכלל פער אלם דבר. כל דבר שהוא הסכים בראשו. לא, אני מדבר על, על אחד תלמיד. אחד ש... מהם. כל אחד מהבדין. אחד, אדם בא מהרחוב. היה ויכוח פשט בדין לדין. באו לשאול את בדין הגדול. בדין הגדול אמר, צריכים לשמוע בקולה. ואפילו, מי שלא שומע זו כמאמר. אבל זה בתנאי, כמאמר שהאיש הזה שסובר אחרת מבדין, אמר לבדין מה שהוא סובר. והם, אף הפיקי, הם סוברים בשלהם, אז הלכה כמו בדין. אבל אם אתה יודע שבדין טעה ולא באת להגיד להם, ייתכן שהיו שומעים מה שאתה אומר, היו משענים את הדעה. לכן זה לא נקרא הפסק של המדין הגדול. אבל כתוב דווקא ראוי להוראה. זאת אומרת, כבן עזר, בן זומה. פשוט, רבן אומר כך, שאם לא באת לבית הדין, אז הדין יבוא. קראת פעם הרבה פונים ששאלו קושיה, כמה אומרת, שאם אדם טועה, אם אדם... זו כמאמר, זה רק אם... זה רק אם הם נמצאים במשקת הגזית על יד המזבח, כמו שכתוב בתורה, באת על הכהן השפט, שאם דרשת, הכהן השפט, הכהן השפט, על פי התורה, הכהן השפט השמיים מהם, הכהן שישב בית המקדוש, בדין הגדול צריך לשבת במשקת הגזית שזה בבית המקדוש, רואים? מה בבית המקדוש? אז יש להם כוח של בדין, אבל ברגע שמצאת אותם, הבספג עם מקום אחר, והתווכחת איתם, שם אין דין בדין הגדול, רק אם יש שם במקומה. שואל הגמרא, איך זה יכול להיות בכלל שבדין הגדול יהיה במקום אחר? בדין הגדול צריך לשבת בלשכת הגזית, בכלל אסור להם לצאת. איי, מה תגיד? אולי יצאו לעגלה רופו. עגלה רופו, כתוב בתורה, שיצאו זקניך, והם מודדים, וכמו כל פרשת עגלה רופו. אז אולי יצאו לזה, אז גם זה לא יתאחר, שהגמרא אומרת, שלא כל הבדין הגדול יוצא, רק שלוש, אחד או חמש, אז אם כן, אז אם הוא ימרה על החמש האלה, אולי אלה שבדין הגדול סובבים כמו, אז זה לא זו כמאמר. כך שואל הגמרא. אז שאלו באמנית, שאלו אותו שאלה, הרי יכול להיות שזה גופי הזו כמאמר, מה? הם שלחו נניח שלוש או שתי חמש, והוא בא ואמר להם, לא, אני סובר שהם צריכים יותר מחמש, הם כולם, הם צריכים רובם. ופה אתה לא יכול להגיד, אולי אלה שבפנים סוברים כמוך, הרי אם שלחו חמש, אז אתה רואה שהם לא סוברים כמוך. אז הוא אמר, תירוץ, נכון שרואים שהבפנים לא שומעים, אבל לא שמעו את הטענה שלו. אם הפנימים היו שומעים את הטענה שהוא טוען, שצריכים לצאת נניח כולם, אז אולי היו מסכימים. כדי להיות זו כמאמר, צריכים כולם לשמוע מה שהוא אומר, את הטענות שלו, ואז נחיה לו כמוך. ומילא, אם לא מצאת בספג, אתה הולך, אבל לא מצאת את כולם, רק אתה חולק על כמה. אז נכון שבפנים גם כסוברים לא כמוך, אבל לא שמעו מה שאתה אומר. זה הכלל, לעולם זו כמאמר, זה רק אם הם שמעו מה שאתה אומר והם חולקים עליך. מילא, זה הרמב"ן. לפי זה, אפשר להגיד שזה החילוק. בדין של אנשים שניים ומחייבים אותו, לא חייב, יש צריכים שלושה. פחות משלושה אי אפשר לסמוך על פסק. אבל אם יושבים שלושה, אפילו אחד אומר שהוא פטור בשניים יום שחייב, השניים שהם חייב יותר חזקים מאשר היו רק שניים. ושאם שלושה, הרי שאמרו משהו, ואבו פיקי, סברים שהוא לא צודק, אז הלכה כמו הרב. מערוב. אבל אם היו רק שניים, ייתכן מאוד שהיה שלישי, והיה אומר אחרת, והיה מסביר, אז היה אחר. אז לכן עדיף, בדין של שלושה, ששניים וחייבים, מאשר בדין של שניים, שהם בכלל שלישים. כך היה אפשר להגיד. אבל לפי זה יוצא, מתוך זה יש לי קושיה להקצות. לפי זה יוצא שכל פסק דין של בדין, הפירוש הוא שכל אחד אומר דעתו, ושאר הדיינים שומעים. אבל מה יהיה? יהיה דין תרם? וכל דיין יאמר, אני אומר, חייב, פטור, כל אחד יאמר, לא יזיר, למה חייב, למה הוא סובר ככה? לפי זה לא יועיל, שאם אני אומר שכל הסיבה של השלוש אפילו לא מסכימים, אבל בכל הפחות שומעים את דעת של השלוש, אז צריכים הרי לשמוע את הסיבות. אבל אם לא תשמע, כל אחד אומר דעתו וגמרנו, אז הכל לא צריך להיות. קצות החול שכתוב לא קרה, קצות החול שכתוב שאפילו בלי מסע מתן לדיינים גם כן הדין כאשר. הוא שמתווכר, מה זה, שזה גוגל קבלה ברמב"ן, לא ברשב"ן. כתוב אם בדין גר בלילה, אז זה מועיל. אז הוא מסביר, לא בגלל שבדיעבד קשה בלילה,
אלא שבני עבר, מה הדינה הקשה בלילה? רק התחלה הדין. התחלה הדין זה מה שמעת הדיונים. זה לא מעכב, ככה מעקסיס. טוב, זה לא כמו שאמר לפה. הקופונים, אבל לפה אפשר להגיד ביור אחר. מה הביור? המושג רובי כקולוי קשה. כן, למה אתה צריך לקחת? תביס, יין, תיקח רובי כקולוי, תיקח רוב. מקווי, 40 סעד, תיקח רוב. כל דבר תיקח רוב. אלא פשוט הוא כך. רוב בעיה שייך לחורי. קודם נאמר מה שבריתבו של רב חיים הלוי, רבים שמה, זה חזר לי כלל כזה. יש הלכה שאדם נכנס, תמה נכנס לבית המקדוש, אז הוא חייב כרת, תמה את המקדוש. אז יש הבדל, אם הוא נכנס דרך פניו, רגיל, אז הוא נכנס רובי, כבר תמה את המקדוש בחייו. אבל מה יהיה? נכנס דרך אחוריו, לא נכנס מהפנים, אלא הפוך. מאחוריו, אז רק אם נכנס כולי, ולא רובי. מה ההיגיון? אז הוא אומר כך, שרובי ככולי שייך על פעולה. צריכים להיכנס, לדבור בסמיד, לשם את המא, או בבית המצר. אז מה נקרא נכנס? רובי כבר נכנס. אם רוב האדם, רוב האיש נכנס, זה נקרא רובי נכנס. זה כבר הולכים אחרי רובי, קוראים לזה נכנס. אבל זה, אז לכן כשאדם נכנס דרך פניו, זה נקרא נכנס. אבל אם אדם נכנס אחריו, לא נכנס. רק יש עוד הלכה בתורה, שאם אדם נמצא בבית, בבית המקדש תמה, גם הוא מתמה. אבל זה כבר לא פעולת הכניסה, זה רק המציאות שנמצא. וזה לא אומרים הוא בכיכול, ככה אומר שם זה. פעולה מסוימת, עושה פעולה, אז רוב פעולה, זה נידון כאילו הכל עשה. אבל אם זה לא פעולה, אדם צריך להיות בפנים, אז זה לא בפנים. לכן אומר, זה כתוב בגמרא, שאדם השוחט את הקורבן, לא נמצא בעזרה, או המלא, אפילו רק שערו בחוץ, כבר פסול. וששם אין לי כניסה, צריך להיות. המלום היה לי קשה על הכלל הזה, אם כן, כתוב הלאה בגמרא, אדם שיושב ראשו ברובו בסוכה, והמיעוט בתוך הבית. זה משנה מפורשת אחר כך. שמי שהיה ראשו ברובו בעסוקה, ומוטה בתוך הבית, אז מחלקס עם... מחלקס מדרבון. אחד אומר שלא, שמה יימשך אחרי שולחון. הוא יושב ראש ברובו בעסוקה, אבל השולחן נמצא בבית, אז יש קשש. הוא יושב בעסוקה ואוכל מהשולחן. אולי יימשך אחרי שולחון ויצא לגמרי מהסוקה. ורבון הפסום, נעתיר את זה קשה. אז הוא שאלה, למה צריכים לשבת בעסוקה? אמא, מה שייך, למה רוב מספיק? הרי אתה אמרת שרוב מספיק רק אם יש עניין של כניסה. כאן, סוכה הרי המצווה לא להיכנס לסוכה. המצווה להיות בסוכה, לא להיכנס. לא הכניסה היא המצווה, המצווה שהייתה בתוך הסוכה. אז אם המצווה היא, אז אם המצווה הייתה להיכנס, אתה יכול להגיד, רואי שברוב מספיק, רוב ככולו. אבל אם המצווה היא להיות בסוכה, אז מה איך אומרים רוב? אז אנחנו לא... לא מובן, אז למה הוא מספיק כבר יש אירובי בסוכה? לא כולו נמצא. רק אם נגיד, נדחק ונאמר סברה אחרת בזה, מה הסיבה שזה קשה? אולי אפשר להגיד, בגלל שכתוב תשו, כן תדעו, אז מספיק לשבת בתוך הסוכה בצורה של דור. ולדור גם רובי. לא ברור לי כל כך למה, אבל אולי במה זה, צורך עיר, וזה למה רובי מספיק. אותו דבר יש בתחום סדש. כתוב שסוכה של שבע, התחום סדש של הרמו אומרים שאדם יושב כפוף בסוכה, גם כן טוב, לא נקרא מצטייר. מצטייר פטור מן הסוכה. אבל אם הוא יושב כפוף, זה לא מצטייר. לא, אתה רואה שסוכה שבע טפחים, זה שיעור סוכה. שיעור סוכה. הרי, אז איפה נכנס בסוכה של שבעת פחים? איך יושבים בסוכה של שבעת פחים? יכול להגיד שזה רק על החילה, אבל בפוסקים זה כתוב גם על שינה. איך זה סימן שכפוף זה לא מצטער. כמו הוא בבפנים. מה? הלכו בסייכה לגן שאלה מי מה זאת אומרת מה מצטער. שבעת פחים להיכנס, נראה לי שאין לך מצטער כבר בזה. אבל מי שרואה את התומס הדשן, רואה כך. זאת אומרת, זה עושה חשבון. כמה אדם, כמה אורך של אדם? שלושה עבוד, 18 טפחים. אז
להיות רובו בסוכה, כמה זה? עשרה. תשע טפחים. תשע זה חצי, זה כבר יותר תשע. מה? יותר מתשע, כן. אז עכשיו, כי בסוכה היא רק שבע טפחים, אז איך יקרצו תשע טפחים בשבע? זה ראייה, שאם הוא כפוף, זה בסדר, אז הוא כפוף. אז בטח, זה לא מדבר שכפוף לגמרי. הוא כפוף רק, במקום להתפשט על הסוף, אז הוא קצת התכופף. שכבר יש תשע טפחים, צריך להיות. אם היה שוכב, היה נכנס בסוכה רק שבע טפחים, והוא היה עוד שתי טפחים, אז אחרים, אז זה מועילה כפיפה, כפוף קצת כפוף. בדרך כלל שאדם יושן הוא קצת כפוף, אז הוא מילה נכנס בסוכה של שבע טפחים, רוב אדם. אבל לא מדבר של כל הכולו. מה עשר טפחים זה הגוב? מה? מה עשר טפחים זה הגוב? לא, זה שכיבה. לא, זה לא באורך. הגובה זה עשרה טפחים. לא, אבל האורך של הבן אדם הוא 18. 18 טפחים. הגובה שלו. כן, 18 טפחים. פה. אז מה זה קשור לשבע על שבע? שבע על שבע זה באורך. כמה הגובה של בן אדם? 18. אז אם כי הוא בוא בסוכה, אדם שוכב בסוכה, כמה צריך להיות בסוכה? כמה? תשע. אז זה ברור. הוא שבע, אם הוא ישכב, אם יתפשט לגמרי. כל הגוף. אז יהיה בסוכה רק שבע טפחים. 18 זה בלי ראשו, אבל. מה? 18 זה בלי הראש. יפה. טוב, אתה מסתדר שלא הולך ככה, שאדם גובה. 40% זה לא 300. אדם גובה שאדם זה לא 300. אדם מוצא לתום של 300. מה שאלה? אני לא יודע. זה יש שאלה באמת. אם אדם יושב את 3 טפחים שבע ב... תעלו את הומו שם, כל אחד, תוצאות שם. טוב, לא מדברים על כל, כי אני רק אומר עם מה שאתה מסדשן אומר. אתה מסדשן עושה את החשבון עם 18 טפחים. הוא אומר, אדם הרי 18 טפחים, אז איך ייתכן מסוכה של 7 טפחים ייכנס רוב? אז סך הכל הבעיה אצלו על 2 טפחים, על 2 טפחים, כפוף 2 טפחים, זה לא מצטייר, באמת לא מצטייר, אולי משהו מצטייר. אדם בדרך כלל יושב קצת כפות, זה לא כך מצטייר, אבל אין הכוונה שכל ה-18 הטפחים יחסו בסוכה, זה נראה למצטייר גדול. אבל לפי זה, איך זה יכול להיות? צריכים להגיד שהרגליים יוצאים מתחת לסוכה, לא סגור לגמרי. אז בתור הסוכה הוא רק 9 הטפחים. טוב, אבל צריכים להבין, אבל איך אתה אומר רובי קיקולה? אם אתה אומר שרובי קיקולה אומרים רק על פעולה, אז פה הרי המצווה להיות בסוכה, אבל לא הפעולה. אז איך אתה אומר רובי קיקולה? אחי, נראה לי שאפשר להגיד קצת אחרת. אולי התכוון, רב חיים התכוון לזה, אני לא בטוח. אפשר להגיד כך, רובי קיקולה מתייחסים לאדם. אתה אומר ציבור, מושג ציבור. ציבור זה כל האנשים יחד לציבור. אז רוב ציבור זה גם כן ציבור. או לומר אתרוג, כתוב בתורה, לקחתם לכם, אז אומרת לי, מה, לקיחת תמה, שהאתרוג לא יהיה חסר כלום. אם לא היה פסוק לקחתם, הייתי יכול לקחת אתרוג, ולא משלם. אבל זה אומר הרמב"ם, שצריך לאכול הפרות רובה. אתה לא יכול לקחת, מספר שם סיפור, אדום סדשן, שקהילות לא היה אתרוג. אז חתכו אתרוג לחתכות קטנות, ושלחו לכל קהילה אחת, זה לא הכוונה, הכוונה שזה לא משלם, אבל לא שאתה שולח את אתרוג, צריכים רוב אתרוג. אז הפירוש של רוב אתרוג זה אתרוג. כל דבר שאתה מדבר על הגדרה, מקווה. אז אם תכניס לך תחילה פחות ממסור, אז השיעור הרי ממסור, איך תגיד רובי קיקולה, אז האדם אמרו לך ממסור, אז תגיד רוב. אבל אם אתה לוקח מקווה שלמה, רק החלק מהם הוא שאור, זה אתה יכול להגיד רובי קיקולה. או אתה לוקח קידוש, אתה עושה קידוש להתחיל על יין פחות מרביז, זה לא, הרי צריכים רביז, אבל לשתות, זה כבר רובי קיקולה. אם אתה אומר מידה מסוימת, לא שייך רובי קיקולה, אבל אם אתה מדבר על עובדה מסוימת, על הגדרה של אדם, אתרוג, ציבור, אז אתה נכנס לבית המקדש, מה נקרא כניסה? רובי, כבר נקרא כניסה. הרי אתה לא מדבר על פעולת כניסה. פעולת כניסה של רובי, כבר גם כן נקרא
כרוב תפיסה. הוא נאמר עוד דוגמאות מה שיש. מה יש עוד דוגמאות של רוב. רוב בתוך הכלל. אותו לא הרוב דיון. אנחנו צריכים בדין. אז רוב דיון זה בדין. אם הייתם צריכים שלושה, לקחת שתיים, אז לקחת, אז אין כאן בדין. בדין זה שלוש. אבל אם לקחת שלוש ושתיים אומרים חייב, אחד פטור, אז רוב בדין חייב. זה כבר הגדרה של בדין. בדין אומרים רוב. כך נראה לכורים, הגדרה של רובי קיקורי. בית דין של שטיין, זה נקרא בית דין חצוף, ועדיין בית דין. זה מי שבא בית דין חצוף, הוא סובר שדין יחיד גם בלתו. נתיד, הוא סובר שזה רק מדרבון, מה שאתה אומר. אבל מי שסובר שצריכים שלושה מלתירת, גם הוא אומר את זה רק בידי סוערבויס. בידי סוערבויס, יש מחלוקת בגמרא, מלתיר אמוי לחד. ולמה צריכים שלושה מדרבונים? שיש עקרונס, אולי ייקח אחד שלא יודע לתלמוד חוכם. לכן אמרו שלושה, שמסתובב בין שלושה אחד יודע. אבל אחד אומר שצריכים להתיר שלושה. מה נתקבין? מי שאומר שתיים של דולר. מי שאומר שמנתיר צריך שלוש, אני פסול. מי שאומר שמנתיר מפיק אחד, רק מדרבון, אז זה קשה. אבל ודאי, אם צריך מנתיר שלוש, תקח פחות משלוש שלו, איך תחכים פה בגיקולה? אתה אומר שלוש, לקחת פחות. אבל אם לקחת שלוש, רק התורה מדברת באופן כללי על הבדין, אז בדין נקרא שלוש, רוב בדין זה גם כבדין. אז אפשר להבין את המושג רובי כקולי. אז עכשיו, אותו דבר יש עוד. או נזיר כתוב, בגילה חס קול סיילן. מה זה קול סיילן? היה כתוב בגילה סיילן? הייתי אומר שרובי כקולי. שגילה אחרון פה של גם קומטור. אז גם כן אותו דבר. ‫מי ששערות זה סך הכול של ‫כל השערות קוראים שערות. ‫רוב שערות זה גם כן שערות. ‫כל דבר שאתה קורא, ‫רוב של דבר, כאילו קראת את הכול. ‫או נאמר... ‫אז מאיפה לומדים את זה? ‫או באמת אפשר להגיד ‫שלומדים את זה בבדין. ‫בדין שהתורה אמרה שרוב מספיק, ‫זה ראיה שלא בכיכולים. ‫אז בדין בנוי אמרו בכיכולת. ‫אז אחרי מיושב השאלה, ‫למה אם לקח שתיים? ‫לקח שתיים, לא לקחת בדין. ‫אם לקחתי שלוש, אחד או מאה אחרת, ‫זה פירוש שבדין פסק. ‫זה ההיגיון. ‫למה במקווה לא... ‫מה? ‫למה במקווה לא נגיד רובי כיכולת? ‫שמקווה תורה אמרה את שיעור, צריכים... ‫אבל אפשר להגיד שרוב של מים שאובים, ‫זה מקווה. ‫הרוב אישי, נכון. ‫אבל לא לקחת פחות מים, ‫אלא לקחת מים פסולים. אין לך נעד, מנתיר רוב מיעוט שאוב כאשר, באמת מנתיר זה באמת ככה, רובי כקולה. זה המושג רובי כקולה. אז לפי זה קם ברש"י, שרש"י אומר, רש"י אומר, ש... אז ממנו מיושב מה שאמר, אז האדם בא אל הבית, נכנס לבית של המצויר או בית בזה המקדוש, אז הכניסה נקרא כניסה. רוב אדם נכנס, האדם נכנס. אבל להיות בבית לא כתוב אדם, כל השם בבית. אז לא שייך להגיד, לא שייך להגיד רובי כקולי. אם מדברים על האדם שנכנס, נכנס, זה נקרא נכנס. אם רובו נכנס, זה קורא נכנס. אבל רוב להיות, זה לא קורא להיות. זה לכורי החילוק בהגדרה של הדברים. ממילא, אז יש מקום להגיד ברש"י, שרש"י אומר שרובי כקולי, אולי זה הכוונה. רובי כקולי, כיוון שהכוונה על הסוכה. הסוכה, שכר, צריך לחסות. אז יש שכר, רוב שכר זה גם ככה. לכן רש"י אומר שזה תלוי ברוב. אם רוב שכר זה טוב, אם זה רוב שחם או לא טוב. רש"י לא התכוון ביטל ברוב, רש"י התכוון או להליך אחרון. מושג חדש, רובי כקולי, זה עוד מושג שמצאנו. וזה כוונת רש"י. יש מקום להבין על כן. ‫שראה שמתכוון למושג רובי כקולי, ‫לא אחרי רבי נעדם, ‫זה לא רובי כקולי. ‫זה מה ש... טוב. ‫עכשיו, דווקא מיני גדולה מאוד, ‫בהרבה הלכות, המושג הזה ‫של רובי כקולי, ‫לא כדברי הכול. ‫איפה יש עוד מסומן? או למשל ציבור, כדי להגיד דו שצריכים עשרה. אבל מה יהיה
אם כבר התפללו, אז אם יש רוב ציבור, אז החזן יכול להתפלל. יש אישה שלא התפללו, אז החזן יכול להגיד בחזור עושה שעת. אם יש פחות, רק קדושה, לא חזור עושה. אותו סיבה, מיין צריך הסרה, אבל רוב מיין זה כמיין. אם אתה לוקח, תתחיל שישה אנשים, זה לא שייך לוקח כיקורה, צריכים הסרה, מה קורה שאתה יורד. אבל אם לקחת הסרה, רק לא כולם, לא כולם מתפללים איתך, אז זה אמרים לוקח כיקור. זה בעצם כתוב בפחד סמסטייט, זה דבר אומר. טוב, זה נראה, יש לי עוד הרבה להדיף, הייתי נגיד לי כיקורה, אבל זה משחק חדש. שכמעט אף אחד לא מדבר על זה כמעט. אז מה שאמרתי בשם רב חיים, קשה קצת, לפי זה מיושב גם בסוכה, מה שאמרנו, להיות בסוכה. אדם צריך להיות בסוכה, אז רוב אדם זה גם יושב בסוכה. אבל אם היו צריכים, אבל אם אדם, בזה אומרים רובי כיקורי. לפי מה שהרב חיים שאלתי, רב חיים אומר שרק בפעולה שייך רובי כיקורי. אז אם כן, למה בסוכה מורים, רואי שברובי. ולהגיד שזה תשעו כן תדעו, צורך חיר. רק חשבתי, חורי, מה שאמרתי בשם המסעדה שלו, שהפירוש הוא שהוא הרגליים זה מחוץ לסוכה. ורוב, בסך הכל, תשע תפוחים, ובתוך הסוכה זה גם, אבל למה לא נחשוש שבאמצע השינה יפשוט את הרגליים, ואז יהיה רובי חוץ לסוכה. אם הייתי אומר שהכל בתוך הסוכה, אי אפשר להציע את זה. אבל אם הפירוש שאני אומר שרק, יתרו מסדש שרק כפו קצת, אז אולי התפשר, למה לא חושב לזה? יש מצווה לישון, יש מצווה להירדם בסוכה. מה אתה אומר? יש מצווה להירדם בסוכה, אין מצווה לישון. חשוב, טוב, יש רוצים להגיד כך, טוב, יכול להיות. או שנאמר שתשע כאין נניח שתשע כאין תדור, זה גם ברוב, אז גם זה תשע כאין תדור. שלא חושב שיצאו. וצורך להיר בכל זה, אבל...